היום אני אדבר איתכם על נושא שהוא יקר לליבי, על נושא של צבע, ואנחנו נקשר את זה בעצם על השמירה על נראות המותג, ונאמר ככה, לאורך שרשרת האספקה. טוב, אז אמרתי, כבר הצגתי, כל מה שהיה כתוב פה כבר אמרתי בסך הכל. קולורטק מייצגת בעצם גם חברות בינלאומיות, כמו קונינג באואר, KBA, זה מערכות דפוס, EFI, אקטגה זה בעצם החומרי גלם, הלקות שדיברתי וחומרים נוספים, ואקסטרה פנטון. אני מניח שפנטון, מי מכיר? פנטון, שמעתם את השם? זהו? זה הכל? אוקיי, יופי. אז גם פנטון, טוב, פנטון קשור איכשהו גם להרצאה היום, ולנראות אנחנו מכירים את פנטון כאיזשהו קטלוג, שאיתו אנחנו בעצם יכולים לבחור צבע ולתת לו לשוט בתוך שרשרת האספקה. אז קודם כל לאנשי השיווק שבינינו, אני מניח שאתם יודעים את זה בעל פה, את השקף הזה, אבל אם לא, אני כאן להזכיר כמה צבע הוא אחד הקריטריונים החשובים ביותר, כשמדברים, שמעתי בהרצאה הראשונה, שמדברים על הפוקוס בפרודקט ועל הפוקוס בקונסיומר, אז כשאנחנו בוחרים את הצבע לפרודקט, אנחנו צריכים לדעת שהקונסיומר חושב על צבע, וכולנו כאן לא נגלה לאלה שבחוץ, בסוף אנחנו קונים את הקנקן ולא מה יש בפנים, אז האריזה הופכת להיות פתאום הדבר העיקרי. אני לא מכיר סטטיסטיקות, אבל קראתי איפשהו שהיום אנחנו במצב שהאנבוקסינג יותר מרגש ממה שיש בתוך הבוקס. אז אריזה היא כנראה דבר מאוד מאוד חשוב, והצבע באריזה, אנחנו רואים 84% מהצרכנים אומרים צבע זה הדבר הכי חשוב עבורי בקבלת החלטה על המוצר שאני קונה, על האריזה שאני לוקח. והדבר המדהים פה, אני לא אקריא את הכל, אבל הדבר המדהים כמובן, הוא שב-90 שניות הצרכן עומד ומקבל את ההחלטה, אוקיי? על סמך הצבע בצורה לא מודעת, כן? כלומר, הדברים האלה הם לא רק דברים מודעים, הם דברים שאנחנו גם לא מודעים, אוטומטית לוקחים עם היד ומושכים את המוצר שאנחנו רוצים, את האריזה שמוצאת חן בעינינו, וגם נושא של צבע והקשר של צבע למותג שלנו, כמה הצבע מזוהה בעצם עם המותג, כמה הוא מעורר אצל הצרכן רגש מסוים, תחושה מסוימת, כן? כל דבר. גוון, אתה רוצה שאני אגיד גוון ולא צבע? הבנתי. אני אומר צבע, לא ניכנס לזה, זה קולור בעצם, אנחנו כמובן מדברים על הקולור, לקולור יש גם גוון וגם בהירות וגם רוויה, אבל לא ניכנס לתוך התיאוריה. מה שאני כן רוצה להראות זה את הבעיות שיש לנו, את המורכבות שיש לנו בשרשרת האספקה. בעצם יש איזשהו תהליך שבו המנהל מותג מגדיר את הצבע שהוא רוצה. הצבע הזה מוגדר היום במחשב, הוא לא חייב להיות דרך אגב מוגדר במחשב, לפעמים אנחנו באים ואומרים, זה הצבע שהייתי רוצה לאריזה שלי, והצבע הזה עובר אחר כך אל מעצב, המעצב מקבל את הרעיון של איך הצבע צריך להיראות, הוא עובד במערכות הגרפיות שלו, הצבע הזה יכול להישמר או יכול להשתנות, תוך כדי התהליך, הדבר הזה עובר אחר כך להמשך תהליך הייצור של האריזה, בהמשך תהליך ייצור האריזה יש לנו את לשכת הקדם דפוס, כלומר שמייצרת גלופות או מייצרת לוחות, מייצרים כל תהליך שאחר כך ילך למערכות הדפוס עצמן, גם שם עשוי להיות שינוי, והדבר הזה ממשיך הלאה גם ליצרן הצבעים. יצרן הצבע מקבל את ההגדרה, אבל בין ההגדרה שהוא מקבל לבין הצבע שהוא בעצם מייצר על מנת להדפיס את האריזה, עשוי להיות שינוי, ומכאן אנחנו עוברים בעצם לתהליך ההדפסה. התהליך שבו לוקחים את הצבע הזה שמיוצר עם איזשהו וריאנט קל ממה שהתקבל, עם איזשהו וריאנט קל ממה שהתקבל מהפרמדיה, ועכשיו אנחנו צריכים לייצר בתנאים של, ביקרתם קצת בכל מי שעשה אריזה, ביקר אני מניח במפעל דפוס, ראה איך המכונות האלה עובדות, הן צריכות לעבוד במהירות מאוד מאוד גבוהה, הן צריכות לקחת את המידע הדיגיטלי הזה ולהפוך אותו למשהו פיזי במציאות, כן, על חומרי גלם משתנים, ובסביבת ייצור משתנה, וצריך לשמור על אחידות. גם הדבר הזה הוא קשה, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים למוצר סופי,
שיש שונות, גם לפעמים בין הגוון הראשון שבחרנו, אוקיי? ובין הגוון הסופי שמתקבל, והדבר הקשה יותר שקורה לנו, זה שאנחנו בפעמים שונות שאנחנו מבקשים את אותו מוצר, את אותה אריזה, בשביל שיהיה על המדף אותו דבר, נכון? עם עצבות שונות, אנחנו מקבלים גוונים שונים, כן? וזה נראות שונה, וזאת בעיה שבעצם היינו שמחים לפתור, אני מניח, או לפחות לצמצם, אם לא לפתור לגמרי, לצמצם קצת את הדבר הזה. דבר נוסף שהוא מורכב, ממנהל המותג, אמרנו, זה קצת דומה לשקף הקודם, טיפה יותר מצומצם, להפקה, משם אבל לא תמיד זה ילך לאותה אריזה כשיש לנו מותג, כי מותג יכול להיות שיש לו כמה וכמה מדיות, נכון? יש לי אולי מוצרים שונים, חלקם באריזת קרטון, חלקם בשקיות, חלקם בחומרי גלם שונים, לפעמים אפילו בתעשייה שונה. אני רוצה שהמתקני תצוגה בחנויות, יהיה להם את אותו גוון, את אותו צבע, כמו הצבע והגוון שיש לי על האריזה, על הקופסה. אוקיי? לפעמים אני רוצה שגם בשילוט חוצות זה יהיה אותו דבר. אני רוצה את העקביות הזאת, בהמשך לאותם מחקרים של איך הצרכן מתייחס לצבע, לגוונים, ולכן מתווספת עוד מורכבות לתוך כל התהליך הזה של ניהול שרשרת האספקה, ניהול הגוון שלי במסעו אל היעד לצרכן. אז בסוף אנחנו, זה מנהל מותג מאוד מאוד עצוב, אתם רואים, כי הוא לא מצליח לשמור על הנראות שהוא רוצה במדיות השונות, ומגיע לא מדויק, אולי לא הבינו בכלל מההתחלה איזה ירוק הוא התכוון, אולי על השקית זה מתקבל בצורה אחת, כי השקית היא חומה וקרטון הוא לבן, אז זה מתקבל בצורה אחרת, כלומר גם לזה אנחנו צריכים להתייחס. יש לנו עוד השפעה חשובה גם, אתם יודעים שאנחנו לא רק מדפיסים, יש פה אני רואה פה קורנפלקס ומגוון רחב של אריזות יפות, שקיות וקרטונים, אנחנו לא רק מדפיסים, אנחנו גם עושים גימור, אנחנו עושים השבחה, ולפעמים אנחנו ניקח את אותו צבע, את אותו גוון, ואנחנו נשים עליו לקה מבריקה, או לקה מת, או כל דבר אחר, ונקבל שונות, גם זה משהו שצריך לקחת בחשבון, כשאנחנו מגדירים את המטרה, כשאנחנו עוקבים אחרי הדבר הזה בשרשרת האספקה. ויש גורם נוסף מאוד מאוד חשוב, אז דיברנו על הגדרות, ועל חומרי גלם, ועל תהליכי ייצור, אבל יש בסוף גורם נוסף מאוד מאוד חשוב שפוגש את הצבע, ומה הוא? אני קורא לזה הגורם האנושי, הבן אדם שמסתכל על הצבע, אוקיי? אני בסוף מסתכל בין צרכן סופי ובין הכי חשוב כמובן דפס, מי שאמר פה דפס, או מבקר איכות, ואני צריך לקבל החלטה אם הצבע שהתקבל הוא צבע נכון או לא. אז אני יכול להגיד לכם, אם דיברנו על דפס שבדפיס, אני אשים עכשיו 20 דפסים בחדר הזה וישאל אותם אם שני צבעים הם דומים אחד לשני או לא, אני אקבל 20 דעות, אוקיי? שלא נדבר על אם אני מביא את המבקר איכות או מביא את הלקוח אחר כך. עכשיו תסתכלו, אתם רואים את החום הזה, סליחה על החבר'ה מהצד השני, אני אתן לכם דוגמה, החום הזה והחום הזה, אותו צבע? אותו צבע, נכון? נעשה ניסיון נוסף רגע. לא? מי אמר לא? אוקיי, זה יותר מתוחכם. אתם רואים את ה-A ואת ה-B, נכון? לא את האות A ואת האות B, את הריבוע A ואת הריבוע B. רואים? ממש שחור ולבן, נכון? יכול להיות שזה אותו צבע? תשמעו, כשאני עושה את זה עם 15 אנשים, תמיד יש שניים שבאים אחר כך אומרים לי, תראה לי במצגת, לא מאמין לך. אז אני מאמין שפה, אל תבואו, אפשר אחר כך, אתם יכולים לבקר אותנו, יש לנו גם ביטן באיספרינט, ושם אני יכול. אז חברים, זה אותו צבע. אוקיי? הופ, הבאתי אפילו כזה, אתם רואים? שתראו שזה אותו צבע. אוקיי? אני חושב, הבעיה שהמוח שלנו, זה חוזר לעניין של הדברים הלא מודעים, ואיך המוח עובד. איך שאני אחזור אחורה עכשיו, אתם מיד תראו פעם שני גוונים, כן? 2, 1. עכשיו לא החלפתי שקופית,
יש לנו פשוט מגבלות, יש לנו מגבלות כבני אנוש, חלק מהדברים שאנחנו רואים, אנחנו לא מתרגמים נכון, ולכן, ברגע שיש לנו בעיה אנושית כזאת, לדבר על צבע, אנחנו מתחילים לחשוב, רגע, אולי אנחנו לא צריכים להסתמך על העיניים שלנו בכל קבלת החלטה כזאת, אולי אנחנו צריכים איזושהי טכנולוגיה, איזשהו מכשור מדידה, משהו שנוכל להשתמש בשביל לנטרל את הסובייקט, כן? אגב, עוד דבר אחד נחמד, אנחנו מדברים על זיכרון צבעים, אז כמובן שיש לנו זיכרון צבעים באופן עקרוני, אבל אנחנו לא יכולים לזכור צבע כאשר הגוונים הם מאוד מאוד דומים. כלומר, אני לא יכול להגיד קודם, האריזה שלי הייתה נראית אחרת, והיום היא נראית שונה, אני צריך ממש להביא את זה אחד ליד השני, ואני יכול לבחון את זה איתכם כאן. אתם רואים את הצבע הזה, את הגוון הזה? רואים, נכון? תזכרו אותו, בסדר? לא להרבה זמן, רק לשתי שניות. עכשיו תגידו לי, איזה מהם הוא היה? C, מי אומר C? אמרתי C? C? יש עוד קונים ל-C? פעם שנייה C? O? E? J? מי אמר N? בכל זאת יש מי יפה מאוד. אז תראו, בגלל הנושא הזה, שצבע הוא דבר מאוד מאוד מורכב, הוא מצד אחד משהו שמאוד מעורר אותנו, אוקיי? מאוד משפיע עלינו, על קבלת ההחלטות, גם המודעת, גם הלא מודעת, כשאנחנו בוחרים את האריזה, את המוצר, את מה שאנחנו מתעסקים איתו, ומצד שני הוא כל כך מורכב, בטח בשרשרת הספקה שמתחילה במנהל מותג ונגמרת במוצר על המדף, אנחנו מאוד ממליצים להכניס לדבר הזה קצת סדר. אחד מהם זה כמו שאמרתם, מערכת פנטון, שאתם מכירים, מערכת הפנטון, מה הם באו ואמרו, תשמעו, אוקיי, בואו ננסה לעשות סדר בבלגן, כשאני רוצה ירוק, אני לא אתקשר למפעל ואגיד לו, תשמע, תעשה לי ירוק בעיר, דומה לעץ שיש לי פה בחצר. אוקיי? זה יהיה קצת קשה. מה שבעצם אנחנו רוצים לעשות, זה לקחת את אותו קטלוג, לבחור מהקטלוג הזה איזשהו גוון, הגוון הזה אחר כך, שאר שרשרת ההספקה יודעת להתייחס אליו, יש לו איזשהו מספר, ויש לנו איזושהי מערכת תקשורת על משהו שאי אפשר לתקשר אותו אחרת, כי אנחנו רואים ומרגישים אותו. אגב, זה לא רק בתחום הדפוס. פנטון זאת מערכת שקיימת בעולם הפלסטיקה, בעולם הטקסטיל, זאת מערכת מאוד גדולה ומעניינת. אבל אני רוצה לנפץ לכם איזושהי אשליה קטנה לגבי הנושא הזה. יש לנו מהדורות שונות של פנטונים, בשנים שונות, ברמות שחיקה שונות. אוקיי? לפעמים אני אקח את המניפה שקניתי בצד אחד של העולם, והמניפה שקניתי בצד אחר של העולם, או אפילו בין 0.4 ל-0.3, ואני אקבל בעצם גוון קצת שונה בין המניפות. לפעמים לחלק מהאנשים, אולי כמוני זה לא יפריע, ולמישהו אחר זה יגיד, וואו, איזה הבדל. ולכן כבר ב-2010, פנטון אמרה, אין יותר סטנדרט פיזי. המניפות הפיזיות שלנו הם איזשהו ייצוג של הסטנדרט שלנו. כלומר, אנחנו מתחייבים לאיזושהי סטייה מסוימת בין הסטנדרט לבין המניפה הפיזית שאתם מקבלים. איפה הסטנדרט חי? עדיין אין לו AI, אבל הוא חי בענן, הוא חי עם איזשהו נתון דיגיטלי, שבעצם פנטון מדדו עם ספקטרופוטומטר, זה לא כללה בשום שפה, זה מכשיר שמודד אורכי גל, ונותן לנו נתונים שנקראים LAB. המכשיר הזה יודע למדוד את הגוון, ולהגיד מהו. מכל דבר, דרך אגב, כמו שאמרתי, גם מהעת הזה אני יכול למדוד באמצעות המכשיר, ולקבל את הגוון הזה, ולכן אם בא לי על הצבע הזה, אני לא חייב ללכת למניפה, אני יכול למדוד את זה ולהגיד, זה הצבע שאני ארצה. עכשיו, זה הפכה להיות תקשורת דיגיטלית, שאפשר להעביר אותה בתוך שרשרת ההספקה. אני יכול בעצם להעביר עכשיו את הנתונים האלה הלאה, לתוך השרשרת, ולעשות לזה גם בקרה בדרך. כלומר, גם לאפיין את זה בצורה דיגיטלית על ידי מספר, גם לאפיין את זה אחר כך הלאה בתוך מערכות הקדם דפוס, ועד מערכות הדפוס, ועד מערכות הבקרה בדפוס.
זה נקודה גם חשובה שאני רוצה להגיד, כי יש פה הרבה קוני דפוס ומייצרי דפוס, אוקיי? באריזות, תראו, תסתכלו על הירוק הזה של סטארבקס, אני לא יודע אם בכלל מדפיסים סטארבקס בארץ, אין רשת, נכון? אז בטח אנחנו לא מדפיסים כאן ומעבירים את זה לחול. אז אתם רואים שהירוק שסטארבקס בחרו פנטון 3425 מתוך הקטלוג של פנטון, זה צבע שיש לו איזשהו מתכון מסוים להכין אותו, אבל תראו מה קורה אם מדפיסים אותו על הכוס הלבנה, ומה קורה אם לוקחים את אותו צבע ומדפיסים אותו על החפק החום. האם זה נראה אותו דבר? זה לא נראה אותו דבר. עכשיו, מה שאנחנו יודעים לעשות בניהול צבע נכון, אנחנו לא יודעים לשנות את הפיזיקה. אנחנו לא יכולים להגיד, אוקיי, עכשיו תעשה לי שבחום זה ייראה כמו הלבן. אי אפשר לעשות את זה, כי הצבע יש לו שקיפות, והחום עובר דרך הצבע, כן? אם נדפיס שם לבן, אנחנו יכולים לעשות את זה אותו דבר, יעלה יותר כסף, אם סטארבקס ישלמו, בבקשה אפשר. אבל את הפיזיקה אי אפשר לשנות, מה שכן אפשר לעשות זה לנהל את זה בתוך השרשרת בצורה יותר מוצלחת. כלומר, מראש להגדיר את זה יחד עם המותג, תשמע, הירוק שלך שבחרת על הכיפק, אבל תדע שבכוס זה יצא כך, בחפק זה יצא אחרת, ואפשר להגדיר את זה ולתת לזה טולרנסים, ולהגיד מה הסטייה שתהיה, אין בעיה, אבל יש לך שני סטנדרטים. יש לך ירוק סטנדרט על הלבן הזה, ויש לך ירוק על סטנדרט אחר, אז פעם אחת אנחנו יודעים להגיע כמה שיותר קרוב, פעם שנייה, מה שהמגבלות הפיזיקליות לא מאפשרות, אנחנו יודעים להגדיר, ואתם רואים, יש פה איזה המון דוגמאות להמון דברים נוספים, שאפשר לאפיין בעצם. נקודה חשובה מאוד, תנאי תאורה, אוקיי? דיברתי על מכשור מדידה, אז נכון, אני יכול למדוד, ואני יכול לבדוק ולעשות את הדלטה, והוא יגיד לי, הגעת לגוון, שמרת על נראות המותג, הכל בסדר, תתקדם לשלב הבא. יצרן הצבעים יכול לייצר את הצבע ולמדוד, לראות שזה בסדר. אבל בסוף אין מה לעשות, העין שם. אנחנו לא יכולים להתעלם מהעין, ומבחן העין תמיד יהיה קיים, בטח בהשוואה, בטח על המדף, ולכן אנחנו כן צופים בסוף, בעין, באריזה. אז מה שחשוב להבין רק, זה שאנחנו צריכים לצפות בתאורה תקנית, תאורה סטנדרטית. יש דבר כזה, אתם יודעים שלאור יש גוונים, תסתכלו על האור שם שיוצא, נכון, אתם רואים, יש לו מין גוון צהוב, אוקיי? יש פה תאורה יותר לבנה, כן? יש תאורות בגוונים שונים, אם התאורה יש לה גוון שונה, שהיא מכה באריזה וחוזרת אליי לעין, אנחנו מקבלים גוון אחר. אז אם אנחנו רוצים בכלל לדבר על משהו שאנחנו רואים, לשים את המוצר, דפוס, או כל מוצר שאנחנו רוצים, בתוך תא תאורה, ובאמת במפעלים רבים, וגם בחלק מהמקומות של עיצוב שצריך לקבל החלטה, יש איזשהו תא תאורה, ששם יש תאורה תקנית, D50, 5000 קלווין, יש תאי תאורה שהם מולטי-לייט, כי יכול להגיד מנהל מותג, טוב, אני רוצה, אין בעיה, נעשה תאורה תקנית לבדוק תאימות צבע, ואני גם רוצה לראות איך זה ייראה בסופר, בסופר יש תאורה קרירה, רגע, ואיך זה ייראה בבית, אז תאורה חמה, אז כמובן משהו שמאוד חשוב להבין, שיש לו השפעה קרדינלית על הצבע. טוב, אז דיברנו על הבעיות קצת, דיברנו על הפתרונות, אני מראה לכם כאן שקופית אחת מתוך מערכות הייצור, בהרבה מאוד מערכות ייצור נכון להיום, יש כבר מערכות בקרה, צריך רק להפעיל או להגדיר אותם ביחד, ובאמת מנהל מותג יכול להגדיר על ידי נתון דיגיטלי, ולהעביר את זה הלאה לשרשרת ההספקה. אתם רואים, יש פה מצלמות שיושבות על הקווים, או ספקטרופוטומטרים גדולים, זה הגוש הגדול הזה שם בעמדה של הדפס, שיכול למדוד בעצם, ולבדוק שאנחנו בגוון הנכון. לקראת סוף, כמובן אפשר לקבל דוחות וביצוע למדידות, זה אני יכול לספר לכם, אני יריץ 2-3 שקופיות תכף, ולספר לכם שבעצם יש המון סיפורי הצלחה סביב הדבר הזה בעולם. שמעתי שהוזכרה P&G, אז P&G, פפסיקו, מרס, כל המותגים האלה נמצאים היום כבר במין תוכניות איכות, או איכות צבע, או color control, וחלקם לא מגיעים בכלל לבדוק בקו הייצור, כמו שלפעמים עושים, לראות שהתוצרת היא טובה, אלא המפעלים עצמם כבר עושים את המדידות, וכמעט בזמן אמת משדרים בעצם
נתונים של איכות הביצוע. אחרון חביב זה מערכות ההגעה, אני אדלג על זה קצת, אם מישהו מכיר את המושג פרופינג, או אייריס, או קרומלין, קצת מעולם של פעם, אבל עדיין משתמשים קצת בתדפיסי הגעה, עדיין קיים, אני מניח שילך ויעלם מתישהו, ויעבור הכל דיגיטלי ומצלמות ומכשור. זהו, קצת סיפורי הצלחה שלנו, גם בישראל מול מותגים, גם מול מפעלים שאנחנו עובדים בעצם, עושים גם הדרכות, גם הכשרות וגם פתרונות מהסוג הזה. אז אני מאחל לכולכם שתשמרו על נראות המותג, שהצבע ייראה כמו שצריך בכל שרשרת ההספקה, תשתמשו בכלים האחרונים, תגדירו נכון, והכי חשוב, וזאת הסיבה שאני כאן היום, זה שהתעשייה תכיר את זה מכל הכיוונים, גם מהכיוון של היצרנים, גם מהכיוון של המעצבים בסופו של דבר, ומנהלי המותג, וייווצר מצב שיש פחות כאב בנושא של הצבעוניות והנראות. תודה רבה.